אורות עילית בשבילי זו קבוצה של אנשים אידיאליסטים שפיהם וליבם שווים. גרעין אורות עילית בשבילי זה בית. הגרעין הוא משהו שמקשר אותי לקהילה, מקשר אותי לעיר שבה אני נמצאת וגורם לי להרגיש באמת שייכת ולרצות להישאר בעיר ולהקים בית. אנשים שתורמים למען הקהילה, שחשובה להם יהדות במובנה הרחב, המקבל, המכיל, הפלורליסטי. אנשים שמתנדבים כמעט לכל משימה שאני מכירה. אני מוצאת שאורות עילית היא השותף המכריע, החשוב ביותר והמשמעותי ביותר של עולמות בעיר. מכיוון שהאנשים שמרכיבים את הגרעין, שמכילים את הגרעין הזה, מתייחסים קודם כל ליהדות כתפיסת עולם רחבה, לא כתפיסה שמצמצמת, לא כתפיסה שבודקת מאיתנו, מלצרינו, כתפיסה שמקבלת את כולם תחת כנפי מטריה אחת שאפשר לקרוא לה המסורת, התרבות, הדת היהודית. כל חג אצלנו בעיר אנחנו מרגישים אותו הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר חזק בזכות הגרעין התורני. ומה שאני הכי אוהבת בפעילות הזאת זה שעולים חדשים שהגיעו לפני 4-5 שנים, הם הופכים להיות חלק מהגרעין, הם פותחים את הבתים, הם הופכים להיות משפחות מארחות לעולים שרק הגיעו. הגרעין התורני, אורות עילית, זה משהו שהוא נורא מלכד את כל סוגי האוכלוסיות שיש לנו פה בעיר. גם את העולים החדשים, גם את העולים הוותיקים וגם את הצברים, את ילידי הארץ. זה נורא יפה לבוא ולראות שבמקום אחד יש גם אנשים שרק עלו לפני חודש-חודשיים ואנשים שיותר ותיקים, ולראות באמת את האינטראקציה ביניהם, שהם מקבלים אחד את השני ואוהבים ועוטפים אחד את השני באהבה ובאמת מנסים לבוא ולעזור. הם תמיד נותנים, הם אוהבים לתת, הם לא מבקשים שום דבר בחזרה. יש לנו הרבה מאוד דוגמאות לשיתופי פעולה במהלך השנים. החל לא לפי סדר החשיבות, מאירוע קהילתי שאנחנו נוהגים לקרוא לו שישי טבע, שזה בוקר של טבע ומורשת בגבעת האירוסים בנצרת עילית. אורות עילית דואגים שנה אחר שנה להגיע לשם, לתפוס חלק באחת התחנות, להציג הצגה שקשורה לשבת, להנחות בקבלות שבת. זה התחיל בשבתות משותפות שעשינו ביחד במלווה מלכה. המון חופות אנחנו עשינו כאן, ולפעמים זה עולים חדשים שלא יודעים מה זה בכלל לעמוד תחת החופה. הרי כולנו היינו נשואים שם, נישואים אזרחיים, בלי שום משמעות. כאן יודעים מה זה לשמח חתן והכלה, גם אם אין כסף לשכור אולם. באים כל החבר'ה מהישיבות, יש לנו ישיבת הסדר ויש לנו ישיבה תיכונית שהם נכנסו חזק לפעילות של הגרעין, ושם העולים החדשים לומדים מה זה שמחה אמיתית, מה זה שמחה של מצווה.
מקווה שבעזרת השם, כשאני גם אזכה להקים פה בית בעיר, ולהפוך להיות חלק יותר משמעותי בקהילה, ובאמת להיות משפחה מלווה, כמו משפחה שליוותה אותי. ריקי מצידה מוסיפה הצגות תיאטרון לילדי הגנים, קבלות שבת לילדי הגנים. בכל שנה היוזמה הייתה לעשות באמת לילדים פעילות שיחוו חוויות מעשירות, בשיתוף גם בנות שירות לאומי, שלהם זה המקום והזמן לומר תודה רבה. אנחנו בשיעור התורה של רבקה, אנחנו לומדים תורה. הפעילות הכי אהובה עליי זה לקרוא תהילים בפרשת שבוע. זה מעסיק אותי. אורות עילית זה באמת שפע של אנשים שמוכנים ורוצים ונותנים ועושים בכל מרחבי העשייה בעיר הזאת. ואשרינו שהתברכנו בכם, וביום החג הזה, ביום פתיחת הבית, שייחלתם לו כל כך הרבה שנים, נדמה לי כעשור, אני מאחלת לכם שהבית הזה יתמלא בכל הטוב שלכם, בכל השפע שלכם, בכל הנתינה שקיימת אצלכם, עם אותה רוח בדיוק, עם אותה רוח שלא בודקת מה יש בציציות, שמקבלת אדם באשר הוא אדם, יהודי אשר הוא יהודי, באותה רוח שמבקשת להרחיב את הטוב ואת המשמעות שיש במסורת היהודית. אני מאחלת לכם שהעשייה שלכם תלך ותגבר, ואני חברה באורות עילית. תחשוב כל כך הרבה כמה זה קשה, או לא יצא או לא שווה, לא תדע אם לא תנסה. כי הגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה, אני שומע ינון ואליה. ואם יבוא אחד יאמר שמאוחר או מיותר או אי אפשר, תדע לך, השער עוד לא נסגר. נשב בחוץ לשיר קצת, יהיה טוב. כל מי שנראה, נזמין אותו לשבת איתנו ותראה איך כל הרחוב תכף מתמלא, מלא באנשים שעוברים ועוצרים, איתנו הם שרים שהגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה, אני שומע ינון ואליה. הגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן גאולתכם, אני שולח ינון ואליה. עם גיטרות וטופים נתחיל ללכת בתוך הכבישים,
האנשים שככה מתהלכים? ומאיפה השמחה והאחדות והיום ככה הם שרים? שהגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה, אני שומע ינון ואליה, הגיע הזמן הגאולה. חז"ל לימדו אותנו כל דבר שבקדושה צריך שיהיו 10. מספר 10 הוא מבטא את הקדושה הישראלית. לכן אני רוצה לברך את הגרעין התורני בנצרת עילית בראשותו של הרב אופיר קריסבן, שהגיעו ברוך השם למספר 10, למספר של קודש, מספר שיש בו קדושה וטהרה. הגרעין הזה שברוך השם התחיל כאן בסליחותו של כבוד מורנו הראשון לציון, הרב הגאון הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, ממשיך בכוחותיו, מכוחותיו ומפעולותיו ומברכותיו של מורנו הראשון לציון, הלאה והלאה לקדש ולטהר, לעלות ולפרוח, להקים עוד מוסדות תורה, עוד מוסדות חינוך, עוד מוסדות של חסד. אני בטוח שעכשיו הבניין הזה שהגרעין מקבל, שמתוכו תצא אורה, זאת תורה, מתוכו תצא כל הפעילות המבורכת של הגרעין התורני הזה. בעזרת השם יזכו להגדיל תורה ולהאדיר, לקרב את כל עם ישראל כולו לאבינו שבשמיים. אני שולח ינון ואליה, אפשר לראות את זה בחוץ ולהרגיש את זה בפנים. אם לא שמעתם, תשאלו את השכנים.